אנחנו ממשיכים בפרק הכתבות קוסמוס, פנטזיית אימה בהשראת הדיקטטור הגדול של צ'רלי צ'פלין, נולדה לפני שבלבד בתוך מסדרונות האופרה הישראלית. עכשיו מגייסים יוצרי הכסף למימון היצירה באתר אינטרנט. זיו רייף על מאבקם של יוצרים צעירים לממש את חלומם מחוץ לתמיכה הממסדית. שטומאי, סבסטיאן, נזירה בעלת 3 ראשים ולילית המלכה הזדונית הם כמה מדמויות האופל בממלכת קוסמוס הנאבקים בחווה. אותה מגלמת השחקנית רקדנית רונה לי. היא מתמודדת עם כוחות האופל, עם אנשים שהגריד שלהם והפשן לכוח מנהל אותם, והיא שנייה מאגדת את הכוחות שלה והיא אומרת, אני אפיץ את האור שלי וככה אני אגבור על האופל. וזה מה שזה, כאילו, כמה שזה קיץ', זה נורא יפה בעיניי. הדמות של חווה לא יכלה להיות ממוקסמת יותר מזה. עושה אינטרפטציה לדמות באופן שמפתיע אותי לגמרי. הדבר הכי מרהיב בדמות שלי זה הסקרנות שלה. המהלך שהיא עוברת ובעצם העובדה שהיא מעיזה להיכנס לעולם שהיא לא מכירה. אפשר לומר שגם אופיר ומאיה, היוצרים של קוסמוס, העזו ונכנסו לעולם חדש ולא נודע. כשביקשו מימון מהגופים הממסדיים המוכרים כדי להעלות את המופע, נפלו בין הכיסאות. היצירה הזאת משלבת ריקוד, שירה אופראית ואין לשייכה לסוג אמנות אחד. מי שלא נמצא הטופס המתאים, לא קיבלו את המימון. חסר פה איזה מין בית שיכיל בתוכו גם אופרה, גם חול וגם תיאטרון. עכשיו, כי איכשהו צריך לשלב את כל השלושה ביחד. לקחתי את העבודה ל-75 דקות במקור. כשיצא על במת סגן דלל, בערב של עידות אדמו"ר מארח, והיינו צריכים לדחוס את זה ל-30 דקות. חיכו לנו בחוץ יותר מ-25 דקות, וזה היה פשוט נורא מה שהיה שם בסגן דלל. זה היה מעבר לוואו מדהים, זה היה מרגש. קיבלנו המון ריקושטים נורא חיוביים להמשך. אפילו אני חושבת שאנחנו לא ציפינו שזאת תהיה התגובה. מי שעוד ראתה את המופע והתלהבה הייתה מדונה. יום אחד בעיר קיבלתי אימייל שמדונה צילצה לי לטוויטר, פתחתי את זה, ולא האמנתי כל כך שזו מדונה אמיתית. היא כתבה שהיא אוהבת מאוד את ההגשה הזאת, וזה היה מדהים מבחינתי. בעצם מה שאנחנו צריכים כדי לגרום למופע הזה לעבוד ולהיות מצליח ושיגיע לאנשים זה מימון, הרבה מאוד כסף. את 100,000 השקלים שהיוצרים זקוקים להם להעלות את המופע במלואו, הם מנסים לגייס דרך אתר הדסטארט. העולם הזה זה רפרנס, אני חושב, לעולם שאנחנו חיים בו, בסופו של דבר. שכל מה שאנחנו חווים עכשיו נמצא בתוך הדמות הזאת מול עולם בעצם מנוהל על העניין הזה של להשיג תקציבים, ובעצם אנחנו ממש מיקרו-קוסמוס של העבודה הזאת, כן, של קוסמוס. להרבה מהדמויות יש מומים חיצוניים, ותהיתי למה. המון אנשים מתהלכים ברחוב בעצם עם מומים פנימיים, שאנחנו לא רואים אותם, ושזה במה, אנחנו יכולים להרשות לעצמנו להקצין את זה ולהראות את זה כמומים חיצוניים, הלא קשה לך להעביר דמויות עם מומים פנימיים בעצם, ולכן אנחנו משתמשים בזה מאוד על הבמה. אנחנו כאילו עושים את כל מה שאנחנו יכולים על מנת שזה יצליח, ואנחנו לא נוותר גם עד הסוף. 57